שלום, אני תומר גורן, המזקק הראשי של מזקקת מילק אנד הני, מזקקת הוויסקי הראשונה בישראל. נמצא איתי פה יוחאי קודלר, הברומאסטר של מבשלת שפירא. היי יוחאי. אהלן. מבשלת שפירא בעצם אחת מחלוצות בירת הקראפט, סצנת בירת הקראפט בישראל. יושבים בהרי ירושלים. נכון. אנחנו משיקים היום סדרה בשם ארטן קראפט, שתצא כל שנה, סדרה שנתית, כשכל שנה נתרכז בסוגי חביות שונים. השנה אנחנו מתרכזים בחביות ששימשו לאישון בירות שונות ממבשלות קראפט ישראליות. הבקבוק הראשון הוא בעצם שימש לאישון בירת פורטר שוקולד של מבשלת שפירא, וזה לוקח אותי 4.5 שנים אחורה. יוחאי, בוא תספר לנו קצת על הבירה. כן, הבירה הזאת נולדה בעצם שתומר פנה אלינו עם הרעיון הזה של באמת לעשות וויסקי שיושן בחביות בירה. אנחנו תמיד חלמנו על לעשות בירה שתתיישן בחביות של וויסקי, וזה לא היה זמין עד שמפעלה פה לא פתחה, וישר קפצנו על הרעיון הזה. תכננו בירה שהיא בעצם תהיה בירה כהה עם הרבה קרמל ושוקולד, שיהיה משהו שגם ייהנה מהוויסקי שהיה שם לפני זה בחבית, וגם משהו שיתרום לוויסקי של אחרי, שיהיה טעמים מאוד חזקים ומאוד מעניינים שילכו עם, לפי דעתנו, עם וויסקי. והבירה יושנה בעצם חצי שנה בחביות, ולאחר מכן החביות הוחזרו. אחרי זה בעצם חזר לפה, וארבע שנים ושלושה חודשים אחרי זה, בעצם יש לנו את הוויסקי הזה. חייבי, בבקשה, בוא נטעם. תודה רבה. חיים. בעצם מרגישים את הקפה, כן. מריח, קפה, קקאו. שוקולד, אגוזים. אגוזים, אני מרגיש את הקוקוס אפילו. בפה יש פה ממש ליקר דובדבנים. כן. משהו דובדבני, שוקולדי. כמו השוקולדים הממולאים האלו. כמובן שעץ, קצת וניליות מהחבית, גם מרגישים. בסיומת קרמל, שוב פעם חוזר פה הקקאו, סיומת לא ארוכה מדי, בדיוק כמו שאני אוהב. זהו, אז זו המהדורה הראשונה של ארטן קראפט, חביות בירה. צפו למהדורות נוספות ולסרטונים נוספים. יוחאי, תודה. תודה רבה.